שלום לכולכם וכולכן. שמי נעמי שוורץ כהן ויינשטיין, אני יזמית סטארט-אפיסטית בגיל השלישי, אמא סבתא וסבתא רבתא. לפני כמה חודשים התראיינתי פה בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555. בסוף הראיון חשבתי את מי הייתי רוצה לראיין, וישר חשבתי על בתי בכורתי. זו לא פעם הראשונה שאנחנו מתראיינות כאימא ובת, ואנחנו יודעות, ליאתי, שהסיפור שלך מתחיל בבחירה שלי, גירושין כשהיית בת שנה. מה שלא ידעתי אז, שהכאב הזה יצמיח אישה שמלמדת נשים אחרות לרפא את הכאב והלבדות שלהן, ולהתחבר חזרה לעצמם. אז במקום שאני אציג אותך, אז הנה את, ליאתי, בבקשה, תציגי את עצמך. וואו, אז קודם כל תודה רבה רבה, מאוד מאוד נרגשת להיות כאן, וואו, ממש מוצפת בדמעות, במעמד הזה של אמא ובת, זה מרגש עוד יותר. אז אני ליאת פיליפסון, אמא לשלוש נשמות מופלאות, תום, יאלי ובן, נשואה לדוד כבר 30 שנה, וגם סבתא צעירה לבייבי אטלס. אני מורה בכירה לאיינגר יוגה כבר המון שנים, וליוגה תרפיה. מטפלת מוסמכת בשיטת המטאיזם ועכשיו מנחת קבוצות בשיטה. בעצם אני למעלה מ-20 שנים כבר חוקרת את הקשר בין הגוף, הנפש והתודעה, דרך הפצע שלי שאנחנו נדבר עליו עוד בהמשך, ובאמת קשור לגירושים האלה שהתחילו כמעט את החיים שלי. לפני כשנה הוצאתי את ספר הביקורים שלי שנקרא זכות להאיר, מדריך מעשי למסע הרוחני, ובו בעצם אני משלבת את החלק הראשון של החיים שלי שהיה כולו חומר, ואת המעבר הדרסטי לעולם הרוח בגיל 35 אליו נחשפתי, והספר הוא ממש כמו איזשהו אינטגרציה של שני הצדדים האלה בתוכי, שני הצדדים האלה בעולם כולו של רוח וחומר. אני תלמידה נצחית של החיים ומורה, מורה דרך רוחנית מעשית. פשוט רוצה שכל אישה באשר היא תמצא חזרה את הדרך לעצמה, ללב שלה, לטבע שלה, לנשים אחרות סביבה, בדיוק כפי שאני מצאתי, ואולי בדרך גם אוכל קצת לחסוך את הזמן שזה לוקח ואת הכאבים, כי אני יודעת איך לעשות את זה, ואני פשוט מושיטה יד היום לכל אישה שמרגישה שהגיע הזמן שלה לצאת מההישרדות, לצאת מהקורבנות, לקחת אחריות מלאה על החיים שלה, ולהתחיל באמת לברוא מציאות מיטבית עבורה. אז זה המסע שלי, וזה המסע שאני מציעה ללוות ביחד איתי, ללוות נשים בכל העולם כולו. את רוצה אולי ליאת לספר קצת במשפט אחד לפני שאנחנו מתחילות ברעיון, משהו מהעבר שלך לפני שהתחלת במסע הרוחני שלך? כן, זה סיפור ארוך, ננסה ככה להתחיל אותו בקצרה, אבל בעצם אני חושבת שהגעתי לחיים האלה עם פצע של לבדות או של נטישה. כפי שאת אמרתי, אמא, הבחירה שלך לקום וללכת ולעזוב את אבא הביולוגי שלי כשהייתי בסביב גיל שנה, באמת השפיעה על כל החיים שלי. ולמרות שגדלתי עם אמא מהממת, אוהבת ותומכת, וסבא וסבתא שבאמת יוצאי שואה שגידלו אותי, כאילו אני בבת, באמת הדבר היקר ביותר בחיים שלהם, ונתנו לי אהבה אינסופית, וגם הודות לאבא חדש שנכנס לחיים שלי כשהייתי בת 4, למרות כל אלה, משהו בתוכי חווה כל הזמן את תחושת הנטישה והלבדות הזאת. מה שאני יכולה להגיד זה שמהפצע הזה, כן התפתח בתוכי, כמובן בתת מודע שלי, איזשהו מנגנון די מופלא, שאני קוראת לו טובה בהכל. אנחנו תכף נגיע אליו קצת יותר לעומק, אבל לכל מנגנון הישרדות כזה, שאנחנו בעצם מפתחים בגיל מאוד מאוד צעיר, בלא מודע שלנו, יש מחירים ויש גם רווחים. אז תכף אולי נעמיק לתוך הדבר הזה, ונצלול עוד לתוך הסיפור שלי.
אוקיי, ליאת. אז סיימנו את ההקדמה, אז נתחיל בשאלות. ליאתי, אם החיים שלך היו סרט, איזה שם היית נותנת לו? וואו. אה, הו, שאלה מאתגרת. אני אימא זה בטח, מאתגרת. אימא מאתגרת בהחלט. זה בטח היה משהו סביב השילוב הזה של רוח וחומר, של עליונים ותחתונים. האמת שמה שעולה לי זה צמד המילים החיים עצמם. באנגלית אפשר להגיד life itself. מעניין. זה כאילו נותן צמד המילים האלה, יש בעצם כמעט הכל.